השמש החורפת את כולנו משתפת, שוב השמש הבוערת את המים מצנברת, מצנברת את המים את כולנו משכימה היא, אך שאילו מם שוקעת היא יפה היא משגעת. כן, בוא אלינו, אלינו, אלינו לים, אל הים המרים המרוח, אל השמש הזאת לרוחות הזאת, כי הים לכולנו זהו! איזה רוח! איזה רוח מטורפת, על פנינו שוב חולפת, נחשולים היא מהאמת, ממכה וממהמת. איזה רוח מטורפת, את כולנו מטלטלת, נעמוד בפה בטוח, טוב למוע את הרוח. רק אילן! אלינו, אלינו, אלינו לים, אל הים המלאים הברוח, אל השמש הזאת, לרוח הזאת, כי הים לכולנו בטוח. בטלפון ניסיתי להזמין את נועה, למרות שדי נעים לבד להיות בסרט, ובמקרה טעות הלכת מתייתרת. אמרתי לה סרט טוב על קזנובה, העיתונים כתבו ביקורת על הגובה, וכששאלתי אם אפשר איתה לתבוע, זוג צמיגים, תנקלת ומנוע, הקים אופנוע.
אז נרתחנו, הוצאנו את המים, שמנו את הדגים בקערה אחרת, נרתחנו את המים, קום, ואז נכנסנו את המים. היי. כן, כן. רגע, אני רוצה שקרן חייל. חנניה, אתה זוכר את זה? אני זוכר חלקים פה, אני זוכר אפילו בלבן. חייל רב, לא חשש. שרים ספורטים בו, וספורטים בו, וספורטים בו, וספורטים בו, בבוקר, לוקח את הסמיכה. יש את הסמיכה, אבל תראי איזה כמה אותיות. הנה, זה בך. שש. יודם אנדים פה לדואר מזורה כמו פרדיו הודיו לאר מזורה יביש פה גנדו לא זה